הנה, הנה. זה, לא הנה, איזה דקה. צחיק אותי יותר מכל דבר. רגע. תורך. רגע. חכה, לא נתתי לך קטן. רגע. תקן אותי עטוב! איזה ילד זה מצחיק, אלוהים. תחזיק אותי שלא ייפול. רגע, קטן, רגע. רגע. עוד לא נתתי! עוד לא נתתי לך ייפול! רגע. שלא יחנק לי, קצת. איזה ילד מצחיק זה, אלוהים. רגע. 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 אתה מוכן, קטן? אתה מוכן לקבל? רגע. זה מצחיק זה, לא... איך הוא עוקב אחריי עם המצלמה? רגע. רגע, עכשיו אתן לך עוד גרגר. אתה מוכן? איזה ילד מצחיק, אלוהים. תחזיקי אותה. קטן, אחרון חביב, בסדר? רגע. אחרון חביב, גם אני אוכל מהם. אנחנו צריכים לסיים את הגבינה. אחרון חביב, כי אנחנו צריכים לסיים את הגבינה. ואל תנשף אותי. איי! זה ילד, זה לא... חבל שכבר מתעייף מזה. נכון? הוא רק אותי את זה. זה הורג את כל הקוטג' גם כן. צריך גם לצלם אותך. רגע. זה ילד מצחיק, די, אחרת תיקח לך הבטן, צחקנו מספיק, נכון? רק ניקח ביס אחרון. אחרון. די, מספיק, רק ביס אחרון. אין לך שום זה, פעם אחרון. זהו, עכשיו גם אני אומרת. איזה... מצחיק? מצחיק מה שאמרת?